פה בגיק טיים עם סקירה מצולמת של בולט, האפליקציה המדוברת החדשה של אינסטגרם, ומיראז' של מובילי הישראלית. נתחיל עם שליחה של תמונת סטילס, פשוט מכוונים ולוחצים על איש הקשר, לחיצה ארוכה, מעבירה סרטון וידאו. מאוד פשוט ואינטואיטיבי. אם אנחנו מצלמים סרטון וידאו ומתחרטים, אנחנו פשוט משקשקים את המכשיר, והשליחה מבוטלת. אם אתם רוצים להוסיף כמה מילים, אין בעיה, פשוט לוחצים על התמונה, רושמים את מה שרוצים להגיד ושולחים. פיצ'ר נחמד הוא גם האפשרות למקם את הטקסט איפה שאתם רוצים, ושליחה. וככה זה נראה בצד שמקבל את ההודעה. אפשר גם לענות כמובן. יש גם אפקטים קוליים מגניבים. ונעבור למיראז' הישראלית. גם פה השליחה מאוד אינטואיטיבית, פשוט לוחצים על איש הקשר, לחיצה ארוכה שולחת סרטון וידאו, ולחיצה קצרה שולחת תמונה. גם במיראז' אין בעיה להוסיף טקסט ולשלוח יחד עם התמונה. דווקא מיראז' מפתיעה אותנו במגרש של בולט מבית אינסטגרם, ומציגה לנו אפקטים לתמונות, מה שלא תמצאו אגב בבולט של אינסטגרם. וככה זה נראה מהצד השני שמקבל את ההודעה, סווייפ, וההודעה נמחקת. מיראז' מאפשרת לכם לשלוח הודעות לכל מי שתרצו, כאשר אם הם לא יתקנו עדיין את האפליקציה, הם פשוט יקבלו הודעת טקסט עם קישור לראות את התמונה, שכמובן תיעלם אחרי מספר שניות.